צופה, גם מול הישרדות אתה שורד יפה יפה, מוזיקה טובה אתה שומע כל הזמן, היפ-הופ גם רוקד ומצוין. אתה תמיד וחן ויש לך דעה ברורה, שותף לכל מחלוקת כבר כשרק התעוררה, וכמובן אתה תמיד זה שצודק יותר, את המילה האחרונה אומר. כשאתה עם חברים אתם פשוט מסודרים, כי יש לך תמיד רעיונות נהדרים, אתה בזמן כל כך מצליק, חמוד סימפטי ומדליק, ורעיונות שווים אתה מביא. אנחנו אוהבים אותך, אומרים כן אוהבים אותך, ומאחלים את כל הטוב שבעולם. תמשיך להיות מלא שמחה, ורק תשמור על עצמך, וזכור שאוהבים אותך תמיד כולם. חמין של סבתא מרי מצוין בדרך כלל, גם מרק העוף הטוב של סבתא רויטל, הפתיתים של אמא והשניצל נהדרים, ולפצח גרעינים שחורים. גם כדורגל משחק ואת הכדור לסל זורק, מטניס וגם פינג פונג נהנה ומתפנק, אז נאחל היום לך בריאות ואושר ושמחה, ושתגשים את החלומות שלך.